היי לכולם, אני חן מזרחי, מחן במטבח. בסרטון הזה אני הולכת להראות לכם איך להכין כרובית מטוגנת מושלמת, קריספית. את הכרובית הזאת אני מטבלת קצת בפפריקה וסילן שהולך מאוד עם שהמתיקות שלו מאוד הולכת עם הכרובית. ואז מי שראה כבר את הסרטון של השניצלים שלי ידע כבר את כל השיטת הכנה שיש פה, ומי שלא, כדאי שירוץ ויראה עכשיו, תעשו פאוז, תלכו לראות את השניצלים ואז תחזרו לראות את הסרטון הזה. אז אני אתחיל בעצם מהטיפול בכרובית שלי. יש לי פה כרובית בינונית, קטנה בינונית כזאת. קודם כל אני רוצה לפרק אותה לפרחים קטנים. אז אני מתחילה מהתחתית שלה. קודם כל, אני פשוט עם סכין, אני מעדיפה סכין קטנה כזאת, תשתמשו באיזה סכין שנוחה לכם. אני מסביב לליבה של הכרובית, אני פשוט חותכת וכל פעם מפרידה פרח. יש לי פה קערה עם מים, אני שמה את זה בינתיים בקערה עם המים. כל פעם מסביב לליבה אני מפרידה פרח, מסביב ותולשת. ושמה בקערה עד שהפרדתי את כל הפרחים. ככה זו השיטה שבעצם יוצאים פרחים שלמים, שזה מה שאני רוצה. אוקיי, הפרדתי פה את כל, זה הליבה שלי, אני לא משתמשת בה. אני שמה את כל הפרחים שלי פה בקערה עם מים, ואני מוסיפה קצת חומץ למים. החומץ בעצם מנקה את הכרובית, גורם לכל אם יש חרקים או ברחשים, לא יודעת מה, למות, ופשוט מנקה את הכרובית טוב טוב טוב. אני משרה את זה במים עם החומץ 10 דקות, ובינתיים, כשזה מושרה פה, אני מדליקה פה, יש לי סיר עם מים. טוב, אני מביאה את המים לרתיחה, שזה יסתיים, שהכרובית שלי תסיים את ההשריה שלה במים, אני אכניס אותה למים הרתוחים, ואני מוסיפה קצת, לא קצת, הרבה מלח, כי המים צריכים להיות מלוחים כדי שהכרובית תהיה מלוחה, כי כרובית לא מלוחה זה לא טעים, זה לא, פשוט לא טעים, הכרובית חייבת להיות מלוחה. אני מוסיפה הרבה מלח יחסית, כדי לכרובית מלוחה, ונחכה שזה יותר. טוב, המים פה רותחים לי, אני מוסיפה את הכרובית, אני קצת, החתיכות הגדולות של הכרובית אני חתכתי לשתיים, לגודל כזה בערך, שזה לא גדול מדי ולא קטן מדי, זה בדיוק הגודל שאני אוהבת. אני מוסיפה למים הרותחים ומבשלת את הכרובית בדיוק 10 דקות, לא יותר, לא פחות. זה בדיוק המידה שהכרובית לא יוצאת מושי מדי, לא תהיה רכה מדי במהלך הטיגון ולא תהיה קשה מדי. אז ניתן לזה 10 דקות ואז נמשיך. טוב, עברו 10 דקות, אני מכבה את האש ואני הולכת לסנן את הכרובית במים, ואז אני אסדר פה את כל הדברים לטיגון. טוב, עכשיו הגענו לחלק שבו אנחנו מצפים את הכרובית בתערובת של הפירורי לחם. אני נתתי לכרובית קצת להצטנן, כי אם אני עכשיו אטבול את זה בביצה וזה, זה קצת יכול להיות שזה יבשל את הביצה. אז, וגם יהיה חם בידיים. אז היא קצת הצטננה פה. יש לי פה קמח, קצת פפריקה, שאני מוסיפה לתוך הקמח. אני מעדיפה תמיד ביבשים שזה יהיה בצלחת שטוחה עם שוליים קצת גבוהים, כי ככה זה לא יברח לי כל שנייה לצדדים. יש לי פה ביצים עם קצת סילן, שאני תכף יערבב את זה, ופירורי לחם מוזהבים. אני אוהבת להשתמש במוזהבים, כי זה נותן את התוצאה הכי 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 טובה וקריספית. אז אני מערבבת את הפפריקה פה עם הקמח, אני תמיד אוהבת להוסיף את התבלינים היבשים לתוך הקמח. אוקיי. עכשיו אני מערבבת את הביצים עם הסילן, ואני מוסיפה לביצים מלח, כדי שגם הטיגון, המעטפת שלי תהיה מלוחה, וגם המלח שובר קצת את הביצה והיא נהיית יותר כזאת דלילה. ויותר קל לעטוף את
את הקרובית עם התערובת של הביצים. טוב. עכשיו, אותו דבר כמו בנוהל שניצל, קמח, טובלים בקמח, ביצים ופירורי לחם. יד אחת אני תמיד מקדישה ליבשים, וביד השנייה את הרטובים, ככה לא יהיה לי בלילת שניצל או עיסה כזאת מגעילה על הידיים, ועוברת ליד של היבשים. שטפת מכל הצדדים, ואני מניחה במגש גדול. אני קודם מצפה את כל הקרובית במעטפת, ורק אחר כך מתגנת לי בנחת, בלי לחץ, של זה נשרף, זה מתגן, זה לא. קיצור, מכירים את הנועל. טוב, אני סיימתי לצפות את כל הקרובית בפירורי לחם, בתערובת פה של הציפוי. אני אסדר לי פה קצת את כל העמדה, חמם לי מחבת עם שמן, ועכשיו אנחנו נוכל לתגן בשקט את הקרובית שלנו. טוב, השמן, חיממתי פה מחבת עם שמן חצי עמוק. זה חשוב לתגן בשמן חצי עמוק, זה שמתגנים בשמן עמוק זה לא אומר שזה סופג הרבה שמן, פשוט השמן צריך להיות חם, זה חשוב להקפיד שהשמן יהיה חם. אפשר לראות, איך אני יודעת שהוא חם? אני אוהבת פשוט לראות בעיניים, אני רואה שהשמן מתחיל לרטוט, קצת לרקוד, זה אומר שהוא חם ומוכן, וזה הזמן להוסיף את הכרובית, ואני פשוט מתגנת את הכרובית מכל הצדדים עד... משכים לי מצד אחד, אני הופכת, משכים, שוב הופכת, עד שהיא מתאגנת פשוט מכל הצדדים, ומשכימה יפה יפה מכל הצדדים, וזה הכל. אני מציעה לי פה את האחרון, שקצת נשרף לי, אבל בסדר. עכשיו, אני אזיז את זה קצת לפה, שתראו את כל היופי הזה של הכרוביות. תראו כמה הם יפים. יש חומים. עכשיו אני אראה לכם איך אני אוהבת להגיש את הקרובית הזאת לשולחן. אם אתם לא מגישים את זה מיד, פשוט תשאירו את זה ככה. אני מסדרת לי בצלחת כזאת שטוחה, קערית שטוחה, או מגש כזה שטוח, כמה קרוביות, ועליהן אני אוהבת לזלף. טחינת אמבה, אני בכלל, כאילו אני ואמבה, אני חולה על אמבה, זה מתה על זה, אני לא יודעת למה, ואני פשוט מתה על הדבר הזה. אוקיי, סידרתי לי פה כמה קרוביות. עכשיו, זה הטחינת אמבה, פשוט הכנתי טחינה רגילה, והוספתי לה איזה שתי כפיות בערך של אמבה. וגם, לא חייבים לעשות את זה, אני אספתי גם קצת תבלין בערת לחמוצים שאני משתמשת בו בחמוצים שאני עושה, כי זה נותן כזה יותר צבע צהוב כזה מגניב, וגם טעם משגע, הרי באמבה גם יש את הטעם הזה. וככה מזלפת לי בהנאה. קצת מהטחינת אמבה, ויש לי פה כוסברה שקצצתי, אפשר גם בצל ירוק, בכיף שלכם. ותראו איזה מנה יפה. נכון? מהממת. טוב. הגיע הזמן לטעום. בואו נטעם לי פה איזה אחד. מוכנים? הנה זה מגיע. של עמוד. חם. מעדן, מעדן, מעדן. זה המתיקות. דרך אגב, הולכת פה נפלא עם האמבה והטחינה. זה פשוט שילוב מושלם. זה, כשאני מכינה את זה לארוחת צהריים בדרך כלל, סליחה, לארוחת ערב בשישי, בשישי בצהריים אני כבר מתחילה לתגן, ואם אני לא מחביאה, סלש מצניעה, סלש סוגרת בכספת את זה,
זה נעלם תוך שניות, כל אחד, כל שנייה באה, לוקח לו נשנוש ועוד נשנוש ומנשנש ומנשנש וזהו, כבר לא נשאר לארוחת ערב. אז אם אתם רוצים לראות את המתכון המלא, כנסו לאתר שלי, שם הוא מופיע. תירשמו לערוץ היוטיוב והפייסבוק כדי להתעדכן בעוד סרטונים נפלאים שאני מעלה. תודה רבה שצפיתם בי, אני מאוד מקווה שנהנתם. ואנחנו נתראה בסרטון הבא.